הראשון שלי לא צריך. אז אם כן, התכנסנו כאן שוב. התכנסנו הערב לאירוע מיוחד, לא להרצאה אחת, אלא לדיון שלושה דוברים בספרו של חברנו מנחם פיש, המהפכה הציונית והקמים עליה מבית, שזה הספר, אבל תכף מנחם עצמו יציג את הדברים בקצרה, הוא יחסוך לכם כמה שעות של קריאה, ותוכלו לשמוע. האמת שאילו במקרה הזה יכול לומר שאפילו קריאה מענה. לא, אפילו יכול להגיד בניסיון אישי שהיא קריאה מענה. אני אציג פה את כל הדברים מאוד בקצרה, מנחם הוא ידבר בקצרה, אחריו ידבר חיים גנץ, שהוא לצערנו לא יכול להצטרף אלינו פיזית, הוא ידבר בזום. ג'ולי קופר, שכן יושב פה איתנו, תדבר אחר כך, ועמוס מוריס רייך יחתום את הדברים, כמובן שיחתום את הדברים בחלק שלהם, ביקשתי מהם להיות מאוד קצרים, כדי שגם הקהל הרב היושב כאן יוכל להביע את דעתו ולשאול ולהתעסק. כולם מכירים, אני חושב כאן, את פרופסור מנחם פיש, בראש השנה פילוסוף של המדע, שפרסם רבות וכמובן תרם רבות למכון שלנו, ואני בזה אסכם את ההצגה. אני אקרא מהנייר כדי לעמוד בזמן. אז הטיעון של הספר הזה נסמך על ארבע תזות מרכזיות ועל הפצרה אחת. שתי התזות הראשונות גודרות יחד את הבעיה שהספר מציב, ושתי האחרונות מבקשות לגדור את הפתרון שאני רוצה להציע. התזה הראשונה היא שחוזי המהפכה הציונית כולם, שאני מכיר, הונעו מטעם אחד ויחיד, שחיים גנץ בכתביו קורא כישלון האמנציפציה. העובדה הבלתי נסבלת ביניהם שמעבר להתנכלות ולהתעמרות באף אחת מארצות מושבם לא התאפשר ליהודים ליהנות משוויון אזרחי ומתי מלא מבלי להתבולד, מבלי לבגוד בזהותם היהודית. הם ידעו שאיננו שווים לארץ ריקה, אך כולם מפינסקי ועד הרצל, ז'בוטינסקי עד לאחד העם, חרטו על דגלם עיקרון על ליברלי לראות בכל אזרחי הריבונות היהודית העתידית בני אומה שווי זכויות ומעמד. שנית, שבנוסף ליעד האומתי הזה, אני בכוונה משתמש במילה אומה ולא במילה לאום. אוקיי? אומה כקולקטיב אומתי. שנית, בנוסף ליעד האומתי הזה, אימצו כולם גם יעד מדינתי ברור לכונן את ישראל כמדינת אחות לדמוקרטיות המערביות ושותפה לערכיהן. התזה השנייה של הספר היא שעם הזמן ננטשו שני היעדים הללו. במקום היעד האומתי של צריפת כל אזרחי המדינה לכלל אומה ישראלית אחוותית, ישראל הרשמית ועימה רוב הציבור היהודי בארץ, רואים בישראל מדינת לאום במובן הישן והרע של המילה, כמדינת יהודיה שתכליתה העיקרית היא לגונן עליהם מפני עולם נוכרי ועוין. גם היעד המדינתי של ישראל נוטש בהנהגת נתניהו בעיקר, אשר הפנה את ישראל עורף לדמוקרטיות המערביות כולן להוציא ארצות הברית של טראמפ, ומצווה מחדש, מיצב אותה מחדש כאחות בחירה למדינות לאומניות, כפולין של
מורבייסקי, הונגריה של רובן, הודו של נועדי ואופר. למרבה הפרדוקס, לא מדובר בריאקציה נגד הציונות הפוליטית, אלא בנסיגה רבתית מערכיה של מי שרואים עצמם בחינות כממשיכי דרכה הנלהבים ביותר. שיפור מה בשני המישורים הללו מסתמן מאז כינון ממשלת השינוי, אבל הדרך עוד ארוכה. הספר הוא ניסיון תרפויטי להבין את סיבת הנטישה הערכית המדהיגה הזאת ולהציע כיצד ניתן לעמוד בפרץ ולהציל את הציונות הפוליטית מידי אוהביה מבקשי נפשה. התזה השלישית, שסיפור העל המקראי, סיפור כינון הריבונות הישראלית, אופייה האומתי, שיאה הפוליטי מימי דוד ושלמה, חורבניו והגלייתם מחמירי הדרך בסוף ספר מלכים, והשיבה לירושלים בימי עזרא ונחמיה, תואם להפליא את סיפור החזון, ההגשמה ושברה של הציונות הפוליטית בימינו. סיפור זה טוען הספר מתאפיין בתפיסה אומתית מעניינת ובשתי תפיסות מנוגדות של משטר פוליטי הנקלעות בסוף גרסת מלכים למשבר טראגי ממש. התפיסה האומתית של התורה, כך הספר טוען, המוגשמת כמעט לכל אורך הסיפור, היא של קולקטיב אומתי ישראלי הכולל בצד בני ישראל במובן המילולי של המילה, אוכלוסיית גרים, גרים לא במובן המודרני אלא במובן המקראי, ובמובן המקראי של הגר הוא של נוכרים ישראלים, אותם מצווה התורה לא רק שלא מתאמר בהם אלא במילים הללו, כאזרח ממך נמצטט יהיה הגר הגר איתך ואהבת לו כמוך, אחווה אומתית רב לאומית בלשון ימי, ולא מדובר באנשים בודדים כפי שהמשך הסיפור מעין. שתי תפיסות ההנהגה הפוליטיות הן נוגעות לגבולות הסמכות של הריבון האנושי. הראשונה שאני מכנה בעקבות וולצר פוליטית, ג'ולי קופר בשיחה מכנה אותה חילוני, מעניקה לשליט האנושי סמכות בלעדית במישור הפוליטי, האומתי והמדינתי, ואפילו סמכות להשפוט מצוות תורה מפורשות משיקולים פוליטיים. תפיסה מגיעה לשיא מרהיב ממש בימי דוד ובעיקר במלכות שלמה. התפיסה השנייה, שאני מכנה אותה אנטי-פוליטית, רואה באל את הסמכות הפוליטית העליונה, ובשליט האנושי רק מי שאחראי לדאוג לכך שהעם יעבוד אותו. כיאות. התפיסה המאפיינת את ספר שופטים ואת גרסת מלכים החל מנות שלמה, ושני הספרים הללו אינם מיצובים עם התפיסה הזאת כללית. לאחר החורבן והגליה בסוף מלכים מציג המקרא מעין happy end, אחור, בדמות השיבה לציון של עזרא ונחמיה, כך אני טוען בספר, הפנמה מלאה של העמדה האנטי-פוליטית, אף שהוענקו לעזרא ונחמיה סמכויות פוליטיות נרחבות, הם מגלים כנעדרי כל יומרה מדינתית, ובהכחשה בוטה של תפיסתה האומתית של התורה, הם מכוננים מסגרת התיישבותית קסנופובית ומהגרים, השמורה בלעדית למי שהם מכנים זרע הקודש, את הביטוי שלהם, שכל תכליתה חידוש הפולחן בירושלים. טענת הספר המרכזית שחזון הריבונות הישראלית של התורה סיפור מימושו על היבטיו האומתיים והמדינתיים והנסיגה הרבתית ממנו בהנהגת עזרא ונחמיה אינה רק דומה במקרה לנסיגה שאנחנו עדים לה היום מהערכים האומתיים והמדינתיים של הציונות הפוליטית, אלא שבסיפור הזה מונח ההסבר לנסיגה הזאת. וזאת משום, זו אולי האמירה המרכזית של הספר, שתמונת השיבה הקסנופובית האנטי-פוליטית של עזרא ונחמיה, ולא תמונת הריבונות הישראלית המגולמת בחזון התורה ובמלכות דוד ושלמה, היא שנמצא כמושא ההשתוקקות הבלעדית
של תפילות הייחול והגעגוע לציון בסידור התפילה. אם תרצו, בניגוד גמור לכל שאר ארון הספרים היהודי, לרב קוליות שמאפיינת את כל סידור התפילה, הוא מונוליטי לגמרי במובן הזה, והוא מאמץ את התפיסה של האנטיפוליטית של עזרא ושלמה כציור של התמונה של, של הייחול והגעגוע לציון, תמונה שעמדה לנגד עיני כל אדם בישראל שנסע עיניו בתפילה לציון במרוצת הדור. את הריאקציה נגד הערכים האומתיים והמדינתיים של הציונות הפוליטית תולה הספר בהשגרת המילון האנטי-פוליטי הצרוף שנצרב בתודעה היהודית הקולקטיבית באמצע הציבור התחילה, מדי ערב, בוקר וצהריים, וכולל באופן מפתיע ומדאיג בסדר התפילות שהרבנות הראשית הישראלית הציונית ניסחה ליום העצמאות. כלומר, חוגגים את המפעל הפוליטי לאילה של, של הציונות הפוליטית באמצעות באמצעות תמונה אנטיפוליטית. זה מצב פרדוקסיאלי, שכן עצם הצלחת המהפכה הציונית היא שהאירה מרבצו את חלום השיבה המיוחלת שהייתה, שהיה נצור לקץ הימין, זה לא משחק מילים, קץ הימין, זה ציטוט, סליחה. באמצעותו הוא מתרגם, מפרה הפוליטי מתרגם לשפה אנטי-פוליטית החותרת מיני ובי תחת יסודות ערכיה האומתיים והמדינתיים. מזור לפרדוקס הזה מוצא הספר ראשית בקולו הפוליטי הצלול של המקרא עצמו, במצוות הגר של התורה וחוויית הגירות הקשה של עבדות מצרים, המשמשת בלעדית לשם טיפוח רגישות מוסרית כלפי מי שיהיו נתונים למרותנו וכשנעשה ריבוניים, דרך סיפורי הקליטה והשילוב של נוכרים בקרב האומה הישראלית, החל מיחידים כמו רחב ומשפחותיה על ידי יהושע ורות המואביה בבית לחם יהודה, וכלה בכיסי האוכלוסייה הכנענית הגדולים שנותרו בינו לשבטים, מתועדים ממש בסוף ספר יהושע לספר שופטים, למפקדי הגרים שערכו דוד ושלמה ולנוכרים הרבים כאוריה החיתי, שהיה בקצין במטכ"ל של דוד, אם תרצו, שהגיעו לעמדות מפתח של ממש במוסדות השלטון. הסיפור הוא רצוף בנוכרים ישראלים משולבים בתוך החברה הזאת. הספר נחתם, רגע, אני, כן. לצד הערכים האומתיים מנתח הספר את הפוליטיקה המדינתית המרהיבה של ממלכת שלמה כאידיאל פוליטי לאור המחלוקת העזה בהקשר זה בין גרסאות מלכים ודברי הימים, וזה סיפור בפני עצמו. ולצד אלה מוצא הספר משאב חשוב בפן לפלורליזם חוצה גבולות בתרבות המחלוקת של ספרות חז"ל על כל ענפיה ובדיאלוג התלמודי הלא סוקרטי שעליו כתבתי במקומות אחרים. הספר נחתם, ובזה אני מסיים, בהפצרה בכל מי שערכיה האומתיים והמדינתיים של הציונות הפוליטית יקרים לליבם, והם, הללו הם נמניו האמיתיים של הספר הזה, להסכים לתרגמם ליהודית אותנטית בעזרת המשאבים הללו שמניתי, ולסגל לעצמם לשון זאת ולהשגירה, שכן רק כך ניתן יהיה לסלול נתיבים אל לב הציבור הישראלי המסורתי הלא מפותח, שליבו הולך, הלך והולך שבי אחרי קעקוע ערכי היסוד של הציונות הפוליטית בידי הקמים עליה מקרב אוהביה מבקשי נפשה. תודה רבה. מנחם, אנחנו מיד נמשיך לחיים. שולי קופר מלמדת כאן בחוג למדע המדינה, היא עוסקת בתולדות הפילוסופיה הפוליטית, חילון וחילוניות, כפי שכבר מנחם הזכיר, מחשבה פוליטית יהודית ומחשבת ישראל, ספרה הראשון נקרא Secular Power, Humility in Modern Political Thought, יצא ב-2013, תודה רבה שהצטרפת אלינו.
תודה רבה על ההזמנה. אבירם דווקא, מעליה החסרו. אלימינציה תעבוד בסוף. לא, לא, זה לא. לא, לא, זה לא. בסדר, אני רואה. אני רואה. אני מאוד שמחה על ההזדמנות להגיד לסיפור החשוב. אני מאוד שמחה על ההזדמנות להגיד לסיפור החשוב, המרתק והפרובוקטיבי של מנחם. בסדרה של קריאות ועמיקות יצירתיות, מנחם משחזר את הוויכוח המתנהל סביב מעמדה של הפוליטיקה בתנ"ך, הטקסט המכונן שעיצב את השיח הפוליטי היהודי. לשיטתו של מנחם, שתי תפיסות מתחרות ואף מנוגדות מושמעות בתנ"ך. תפיסה אחת, אותה הוא מכנה פוליטית, מכירה באוטונומיה של הפוליטיקה האנושית, ומייחסת לבני אדם את היכולת וגם האחריות לנהל חיים משותפים בלי השגחה אלוהית. לעומת זאת, התפיסה השנייה, שהוא מכנה אנטי-פוליטי בהשראת וולצר, רואה בפוליטיקה אנושית אוטונומית פגיעה חמורה בריבונות אלוהית. מנחם משקיע מאמץ רב בשיצור תפיסות מקראיות אלה, כי הוא סבור שהן עדיין מהדהדות בשיח הפוליטי בארץ היום. מטרתו של הספר היא להעניק לתומכי הציונות הפוליטית משאבים מסורתיים שדרכם אפשר להילחם בכוחות האנטי-פוליטיים שמאיימים לכאורה לפרק את המדינה בפנים. למרבה הצער, גורס מנחם, מספר לא מבוטל של ישראלים מחזיקים בדעות שהוא מכנה אנטי-פוליטיות. הספר מהווה עוד נדבך בניסיונו של מנחם לתעד את הפלורליזם המאפיין את המסורת היהודית ולהפיק לקחים פוליטיים ממנה. סביר להניח שהפנייה לתנ"ך מונעת מהבחנה ביקורתית של המציאות שלנו. כלומר, מנחם מקדם דיאגנוזה שנויה במחלוקת של הדינמיקות שמעצבות את הפוליטיקה הישראלית העכשווית. הפרויקט כולו מושתת על ניתוח פוליטי, לפיו הבעיה נעוצה באזרחים שהושפעו מהמגמות התיאוקרטיות של התנ"ך בסידור התפילה, כלומר, הציונות הדתית והמסורתיים. על פי רוב, דיאגנוזה זו נשארת מובלעת ולא מנומקת, מעין מוסכמה המקובלת על המחנה הליברלי עליו משייך מנחם. מנחם לא מביא נתונים, סקרי דעת קהל או עדויות מתולדות הציונות כדי להוכיח שרוב אנשי הציונות הדתית מחזיקים בעמדות תיאוקרטיות. הוא לא מסתמך על מחקרים של חוקרים שעוסקים בפוליטיקה ישראלית, והוא כמעט ולא מתייחס לסוגיות אקטואליות שיכולות לאשש או להפריך את נקודת המוצא שלו. למשל, מנחם לא מקדיש פרק לבחינת הגורמים שיזמו חקיקה, כמו חוק הלאום, למשל, שמחרסמת ביסודות האזרחיים לכאורה של הציונות הפוליטית שהוא מבקש להציל. אולם ברור שלשיטתו, הציונות הדתית והמסורתיים הם הסיבה שמדינת ישראל אינה, ועכשיו אני מצטטת, מדינה מערבית, דמוקרטית וליברלית ברוח כתבי הרצל. סוף ציטוט. אלמלא חשב מנחם שקהילות אלה מערערות על היסודות האזרחיים לכאורה של הציונות הפוליטית, הוא לא היה מתמקד בתנ"ך. בתגובה קצרה זו אני מבקשת לערער על דיאגנוזה פוליטית זו. איני משוכנעת שהמגמות הלא ליברליות שמדאיגות את מנחם נובעות מאחיזתו של חזון דתי שמלביש משמעות משיחית על שיבת ציון. מראשית התנועה הציונית בעד ימינו אנו, הוגי דעות פילונים דגלו בהדרת אזרחים לא יהודים ונימקו הדרה זו בנימוקים פוליטיים מובהקים כגון ביטחון, כלכלה ודמוגרפיה. לדידו של מנחם, האנטי-פוליטיקה המקראית מתאפיינת במהותנות, אבסולוטיזם וקסנופוביה. לעומת זאת, גורש מנחם, התפיסה הריבונית שמתאפיינת בפרגמטיות וגמישות הפכה את עם ישראל מקהילה דת סגורה לאומה פוליטית פתוחה שמכילה לא יהודים. אולם לאור הרקורד המחפיר של הציונות הפוליטית והריבונית, המשטר הצבאי למשל, איני משוכנעת שהעמדת, וכאן אני מצטטת, העמדת מלכות שלמה הפוליטית כחלופה מקראית של ממש לירושלים האנטי-פוליטית של עזרא ונחמיה, סוף ציטוט, תחזק עקרונות של דמוקרטיה ושוויון אזרחי. בקיצור, ברצוני לטעון שאחיזתן של אשליות אסכתולוגיות ומשיחיות אינה הסיבה היחידה בגללה חסרה זהות אזרחית ומכילה במדינת ישראל.
כידוע לכם, בעקבות הפלישה הרוסית לאוקראינה, שרת הפנים איילת שקד ביקשה למנוע כניסתם של פליטים שאינם יהודים למדינה, או ליתר דיוק, להגביל משמעותית את מספרם. כמה פליטים לא יהודים כבר הוחזרו לאוקראינה, וקרובי המשפחה של אלה שהורשו להיכנס, התבקשו לתת ערבויות ולהוכיח שאין בכוונת הפליטים להשתקע בארץ. מדיניות זו עוררה סערה ציבורית, מתנגדיה הזכירו את השואה מצד אחד ואת ערכי היהדות מצד שני. בלשון מודעה אחת שפורסמה בעיתון הארץ אתמול, יהודי לא מגרש פליט. מדובר במצב מתגלגל ויכול להיות שהממשלה תשנה או תרחם את מדיניותה. כתבתי את זה אתמול, זה מה שקרה בעצם, היא אכן שינתה את מדיניותה. המטרה שלי אינה לבחון את פרטי מתווה הקליטה, אלא להצביע על המניעים של קובעי המדיניות. איילת שקד מייצגת את הענף הימני של הציונות הפוליטית, כלומר, היא נציגה מובהקת של הציונות החילונית והממלכתית. שקד אינה מונעת משאיפות משיחיות או מאשליות אסכטולוגיות, נהפוך הוא. שקד נימקה את החלטתה להגביל את מספר פליטים שאינם יהודים בטענה שהמדינה עומדת לקלוט פליטים יהודים רבים ושעליה לתעדף את זכאי חוק השבות. שקד לא חושבת שיש לתעדף את זכאי חוק השבות כי היא רוצה לדחוק את הקץ ולזרז את ביאת המשיח, אלא כדי לשמר את הרוב היהודי במדינה שמתיימרת להיות מדינת הלאום של העם היהודי. בתור מי שרוצה לשמר את הרוב היהודי מסיבות פוליטיות, תרבותיות וכלכליות, שקד היא צאצאית של הציונות הפוליטית הקלאסית מבית מדרשם של בן גוריון וז'בוטינסקי. כדאי לציין שרוב מייסדי הציונות הפוליטית ראו ביצירת רוב יהודי משימה פוליטית הכרחית. מי שכתב הפרשן הפוליטי עקיבא נובק, במאמר בעיתון הארץ שמגבה את עמדתה של שקד, כאן אני מצטטת, המפעל הציוני הוא בעיקרו מיזם של העדפת פליטים יהודים. מאז מגילת העצמאות ועד היום, ראשי המדינה וקובעי המדיניות טרודים בשימור רוב יהודי במדינה, סוף ציטוט. זאת ועוד, ניתן להציג את ראש הממשלה נפתלי בנט כחסיד נאמן של המסורת המקראית הריבונית שמנחם מעלה על נס. לשיטתו של מנחם, אחת התובנות החשובות ביותר שמשמיע קולו הפוליטי של התנ"ך הוא ש, וכאן אני מצטטת, הפוליטי כרוך מעצם הגדרתו במידה כזאת או אחרת של השחיית חובות דתיות מעת לעת, סוף ציטוט. כפי שגורס מנחם, זרם מרכזי בתנ"ך מצדיק השחיה ואף הפרת החוק הדתי מסיבות פוליטיות ומכורח הנסיבות. ניתן לראות שבנט, המגדיר עצמו יהודי דתי או שומר מצוות, הפנים את עיקרון פוליטי זה. לפני שבוע, בנט קיבל החלטה לחלל שבת ולטוס לרוסיה להיפגש עם פוטין. בתור מנהיג פוליטי חובש כיפה, שיודע מתי ומדוע לחלל שבת, בנט מזכיר את שלמה המלך, נציגו הבולט של הזרם הריבוני בתנ"ך. שוב, איני מתכוון לעורר מחלוקת על הרצינות של יוזמת תיווך של בנט. אני מנסה להצביע על תפיסת העולם של הגורמים שמתנגדים לאימות זהות ישראלית אומתית ומכילה. בהקשר זה, כדאי להסביר את ביבי, הגורם המרכזי בעיצוב הלך הרוח הפוליטי השורר במדינה בשנים האחרונות. ביבי, שדוגל בריאל פוליטיק ויוצא נגד משיחיות פוליטית בכל הזדמנות אפשרית, הטיל ספק בנאמנות ובלגיטימיות של האזרחים הערבים, עד שהחליט לטהר את השרץ מתוך אינטרסים פוליטיים וחיזר אחרי מנסור עבאס. לפי ניתוחו של מנחם, שורש הבעיה נעוץ באמונות דתיות שחודרות תחת האוטונומיה של הפוליטיקה וכתוצאה מכך מונעות עיצוב זהות אזרחית. אולם במשבר הנוכחי, הגורמים שחוסמים את שערי המדינה בפני פליטים שאינם זכאי חוק השבות לא מחזיקים בתפיסות אנטי-פוליטיות ולא מונעים משאיפות משיחיות. הם מנמקים את ההתעקשות על שימור רוב יהודי במונחים פוליטיים מובהקים. הם מאמינים באוטונומיה של הפוליטיקה, אבל הפוליטיקה שהם מקדמים אינה שוויונית. במשבר הנוכחי, הבעיה אינה נעוצה בחזון אסכטולוגי, אלא בלאומיות חילונית.
אם מדינת ישראל אינה מדינה מערבית דמוקרטית וליברלית, האחריות לכישלון זה מוטלת גם על גורמים חילוניים שמחזיקים בתפיסה ריבונית לאומית. אני מניחה שמנחם היה דופה את הביקורת שלי בטענה ששקד ובנט אינם מספיק נאמנים לחזון הריבוני של התנ"ך, שהרי הם מעוותים מסורת פלורליסטית מעצם מהותה, שבכאן אני פותחת ציטוט, רואה באחריות ובגיוון תרבותי דתי ברכה של ממש, סוף ציטוט. על מתנגדי המדיניות המבישה של בנט ושקד לדבריו, לקרוא את התנ"ך, ללמוד לדבר יהודית ולמתוח ביקורת נוקבת המושרשת במקורות. אולם אני בספק שהתנ"ך יכול לספק משאבים המתאימים לאתגרים שניצבים בפנינו במדינות דמוקרטיות. הזרם המקראי שמנחם מכנה הזרם הריבוני מעניק ללא יהודים מעמדים פוליטיים שונים, גר תושב למשל. אולם הגר אינו אזרח שווה אלא אורח או בן חסות. במובן מסוים גם היהודי שגר במלכות שלמה לא היה אזרח שווה. תושבי המדינה המקראית לא היה אזרחים במובן המודרני אלא מתינים. נכון, רות המואביה הצליחה להצטרף לעם בלי לעבור טקס ביור פורמלי או לוותר על זהותה המואבית. אולם רות לא יכולה לשמש דוגמה למופת במדינה מודרנית שמתיימרת להיות דמוקרטית. על מנת לזכות במעמד קבוע בבית לחם, רות נאלצה לנצל את מיניותה ולפתות את בועז. בעצם רות ונעמי היו בנות חסותו של בועז. עלילתה של מגילת רות מתרחשת בחברה פטריארכלית, חברה שבה רות ונעמי היו פגיעות וחסרות אונים כל עוד הן היו בלי הגנה גברית. ואולי כדאי לציין שמנחם מתעלם לחלוטין מהכלכלה המגדרית של מגילת רות. סיפורה של רות הוא סיפור על סוג של הקלה, אבל תנאי הכניסה לאומה היהודית בעייתיים בלשון המעטה. אף אזרח פלסטיני לא היה רואה במגילת רות מודל לחיקוי. דרישתם הפוליטית של אזרחי המדינה הפלסטינים אינה דרישה לסובלנות גנרית או לגיוון תרבותי, אלא דרישה לשוויון פוליטי מלא. מנחם צודק שליברלים צריכים ללמוד איך לתקשר עם קהלים שונים, כולל קהלים שמדברים יהודית. אך אם אנחנו באמת שואפים לבסס ולהגשים עקרונות דמוקרטיים, אין לנו מה לחפש בתנ"ך טקסט ארכאי שמשקף את ההיררכיות המבניות של חברה לא שוויונית בעליל. לסיכום, בזכות קריאותיו המבריקות של מנחם, השתכנעתי שזרם מרכזי ומשפיע בתנ"ך מבקש לנתק את הפוליטיקה מהשגחה אלוהית. אולם הפוליטיקה האוטונומית של התנ"ך אינה שוויונית או דמוקרטית. לכן אני מפקפקת ברלוונטיות של טקסט עתיק זה עבורנו. עדיף לחפש משאבים יהודיים בטקסטים שנכתבו במודרנה על ידי הוגים שהתמודדו עם אתגרי הריבונות המודרנית. זאת ועוד, מחויבות לדמוקרטיה במלוא מובן המילה דורשת בחינה מחדש של הציונות הפוליטית. על מנת להפוך את מדינת ישראל למדינה דמוקרטית ושוויונית, עלינו לבקר את הנחות היסוד של הציונות הריבונית שמעולם לא הצטיינה בקבלת האחר. תודה. אנחנו נמשיך ונפנה לעמוס מוריס רייך בתקווה שהדברים יסתדרו וישתפרו בינתיים אצל חיים, הוא מאמין שכן. גם עמוס יזכה להצגה מאוד קצרה כאיש המכון, אנחנו מכירים אותו כאן כפרופסור עמוס מוריס רייך שמלמד אצלנו משלוש שנים, מתעסק ב... התחיל בעיקר היסטוריה יהודית, ומתעסק והרחיב את דבריו בצורה מאוד נרחבת, היסטוריה של מדעי החברה, וגם סוגיות של צילום וטכנולוגיה, והקשרים אני חושב יכולים, אתם יכולים לראות אותם מתוך הדברים האלה. בבקשה עמוס. תודה רבה. אז אני מאוד מאוד זהיר תראו שאני ממשיך את הדברים של ג'ולי, שלא כמו ג'ולי וחיים שעוד לא שמעתם, שמצוטטים בספר ונידונים בו, אני מגיע באמת מהיסטוריה יהודית מודרנית, והקריאה של הספר שלי היא
מגיעה משם. טוב, ספר של מנחם הוא אירוע, ואני מאוד גאה להיות שותף לערב הזה. אני רוצה להתחיל ממילות שבח. הספר נכתב מתוך תשוקה ומחויבות עמוקה, והוא מפגן של ידע עמוק ורחב, ויש בו דיאלוג שאני מאוד מעריך עם אביו של מנחם, והספר הוא ביקורת עמוקה, כואבת וקשה של ישראל ושל הציונות שנעשית מבפנים. אבל ככל שקראתי בספר וחשבתי עליו יותר, מצאתי שאני לא מסכים ובאופן יסודי, ומה עושים עושים כשהם לא מסכימים? מתווכחים. כל ההערות שלי קשורות לכך שהספר הוא פולמוס בתוך העולם הדתי-לאומי, ואני אחזור לכך ממש לסיום דברי. אני אתחיל עם התוצאות של הקדימות שמוענקת לנרטיבים המקראיים בניתוח הריבונות היהודית. ואני פה רוצה להגיד שאני באמת מתייחס לספר יותר מאשר שמעתי דגשים שונים בדברים שמנחם הציג בעל פה קודם. ההערה הראשונה נוגעת לשני הנרטיבים כמסגור של היסטוריה יהודית מודרנית, ואני לא אחזור על התכנים, אני הנחתי שהדברים הוצגו כבר. אם אתה נותן קדימות לתנ"ך בכלל, לשני הנרטיבים האמורים בפרט, תהיה לך בעיה להתמודד עם היסטוריה יהודית מודרנית, אמפירית, כלומר כל התהליכים והאירועים ההיסטוריים ומושגים, שהמושגים האנליטיים, נראה מסוים כמו לדעת זה. כיוון שהאפליקציה של שני הנרטיבים המקראיים היא מוקד הספר, היא ממסגרת את הדיון כולו מהפסקה הראשונה של הספר בעמוד 15, שאני אצטט. למהפכה הציונית אין אח ורע, היא מייצגת תמורה כפולת פנים יחידאית לגמרי את חיי העם היהודי, שגם אין לה, למיטב ידיעתי, מקבילה בקרב המנחמים, זה עמוד 17, מסוף הציטוט. איננו מכירים מקרה אחר שבו לאחר כ-1600 שנה של חיי גלות מרצון והיעדר חיים מדיניים, בחר חלק ניכר של בני העם להיענות לקריאת השחרור ולהתקבץ בפועל מארבע כנפות הארץ על מנת להקים ישות פוליטית עצמאית משלהם. בהערת השוליים מספר 2 שצמודה לפסקה הזו, כותבת נחם, אני מצטט, המושג עם ישמש להלן במשמעות people וכשם נדבך לאתנוס, ולא המושג אומה ישמש כתרגום של nation במשמעות של קולקטיב מדינתי, אבל לא במשמעות האתנית של המילה. קופץ סיפה, ההבחנה בין עם לאומה היא חשובה. בני עמים שונים יכולים להימנות עם אותה אומה, ובני אומות שונות עם אותו עם. אך ההבדל בין אזרח אירלנד, קרי מי שנמנה עם האומה האירי, לבין אזרח אמריקאי מדורי דורות הנמנה עם העם האירי, הוא מהותי לענייננו. לענייננו, ההבחנה הופכת את הביטוי מדינתו של העם היהודי לבלתי קוהרנטי על גבול סתירה. אם הספר מבקש להתמודד עם הריבונות היהודית, ובמיוחד עם היחס לאמנות הפלסטינית, באמצעות שני הנרטיבים המקראיים, אפשר להבין את הפסקה הראשונה ואת הערת שלה מספר 2 בספר. אבל אני מבקש להקשות על מנחם. מנחם שואל על בן העם האירי שהוא בן האומה האמריקאית. אבל היה רלוונטי למקרה שהוא דן בו הרבה יותר לשאול על בן העם האירי שהוא אזרח האומה האירית. זה מראה שבעולם המודרני יש במדינות רבות קשר הדוק בין העם והאומה. האם במקרה של העם האירי והאומה האירית היינו ניגשים לניתוח באמצעות שני הנרטיבים מהתנ"ך? ואם שם היינו מבססים את הניתוח על פילוסופיה פוליטית, היסטוריה פוליטית, היסטוריה של החוק הבינלאומי, זכויות האדם, זכויות האזרח, היסטוריה של הלאומיות וזכות ההגדרה העצמית, האם לא היינו רוצים שאלה יהיו גם מושגים בהם נעשה שימוש במקרה של מדינת ישראל? איך אפשר להתחיל דיון ריאליסטי במקרה של ישראל שתוצאה של התנועה הציונית עם הקביעה שהביטוי מדינתו של העם היהודי היא בלתי קוהרנטית על גבול הסתירה, כאשר אחד משני הטקסטים המכוננים של התנועה הציונית לצד האלטנוילנד נקרא דר יודנשטאט, מדינת היהודים, לא מדינה יהודית. הספר הוא ספר רגות מרהיב, ספר של מנחם, אבל בגלל המסגרת שהוא מציב, הוא מרחיק עצמו מנקודת מוצא היסטורית וסוציולוגית ריאליסטית, שניתוח היסטוריה סוציולוגית מחייב. אני קורא ספרים לפעמים בחיפוש אחרי רמזים. נראה לי לא לגמרי מקרי שהשואה מוזכרת פעמיים בלבד בספר, פעם אחת ביחס לאופן הציני שמדינת ישראל עושה שימוש בשואה, ופעם אחרת בהערת שוליים במזכור של מאמר על הצדקת השואה כשלב הכרחי בתהליך הגאולה בישיבות מרכז הרב. שני הנרטיבים התנכיים, בכלל ההבנה הדתית ולאומית של היסטוריה יהודית, חייבת להשתיח חלקים רבים של היסטוריה יהודית מודרנית. יש שניות עמוקה בדרך שהובילה לכך שיהדות העולם מחולקת היום כמעט שווה ושווה בין ישראל לצפון אמריקה, ואין יותר עם יהודי באירופה ובמדינות ערב והאסלאם. זו תוצאה של שני אירועים שהתרחשו במאה ה-20, שהיו בדמיון היהודי לאורך הדורות,
אבל שנתפסו לאורך הדורות כבלתי אפשריים, או לפחות כמאוד לא סבירים. הראשון הוא קמה מדינה ליהודים, והשני היה ניסיון להכחיד את היהודים מהעולם. רבע מבגדד היה יהודי לפני 48, ושליש מלמבר, ביבי, בולבו, כך שרוצים לקרוא לעיר, היה יהודי לפני 41. למעשה, לפי מודלים של דמוגרפים, אם השואה לא הייתה מתרחשת, מספר היהודים באירופה, רק באירופה, היה בין 30 ל-40 מיליון. ורוב היהודים היה עדיין באירופה, לא בישראל ולא בצפון אמריקה. ובמיוחד באזורים שאנחנו שומעים עליהם היום בחדשות. מדינת ישראל כן הייתה קמה, אבל היא הייתה קמה כמו שחוזה הציונות, עשורים לפני השואה, דמיינו אותה, כמרכז מדיני, רוחני, תרבותי וכלכלי, בעבור עם שברובו הגדול יושב אחד של יושב, אבל מיוצג על ידה. הרעיון הציוני הוא לא הרעיון של שיבת ציון, והוא לא הרעיון המשיחי, אלא הרעיון של ייצוג פוליטי, לפי עקרונות מודרניים, לבני העם היהודי. יהודים שהגיעו לארץ ממרכז למזרח אירופה, מדינות ערב והאסלאם, הגיעו מתערובת שבה אי אפשר להפריד באופן מלא בין מחויבות וכניעה ציוניים וולונטריים, לבין העובדה שנדחקו, נזרקו או גורשו מארצם. הערה שנייה נוגעת לאופן שהתנ"ך משמש בספר כמקור היסטורי. בועז הוס, חוקר מחשבת ישראל, פעם אמר לי שאפשר לחלק את החוקרים בתחום לשניים, אלה שמחויבים מבחינה אונתולוגית למקורות אותם חוקרים, ואלה שלא. לפי החלוקה הזו, ברור שהכותב של הספר מחויב אונתולוגית לתנ"ך. אני מתכוון מנחם, לא? הוא לא קורא את התנ"ך כטקסט ספרותי מרהיב, ולא כטקסט שחוקרי המקרא פיתחו שיטות להפריד בין שכבותיו, וגם לא כטקסט שיש שאלה בכלל איך אפשר ללמוד ממנו משהו על מציאות היסטורית, אלא כאילו שמה שכתוב בו משקף מציאות היסטורית אחד לאחד. אם הטקסט מדבר על יחס כזה או כזה לגירים או נוכרים או להפך, הטקסט משקף ישירות מציאות חוץ טקסטואלית. הספר פונה לכם ישירות אל התנ"ך, שזה דרך אחרת להגיד, הוא מדלג מעל המסורת. איזה מסורת? בראש ובראשונה המסורת היהודית הבתר מקראית, שמנחם עצמו מכיר כל כך לעומק, שכל מה שהיא עושה זה בונה תיווכים בקריאה ובפירוש של התנ"ך. איזה עוד מסורת? המדעים שעוסקים בחקר המקרא. איזה עוד מסורת? מסורות הרמנויטיות, שמחייבות הצבא של עיקרון קריאה פרשני כלשהו. את הדילוג מעל המסורת עצמו אפשר למקם בתוך היסטוריה יהודית מודרנית. מי דילג מעל המסורת? היה דור שלם של בחורים צעירים שלמדו בישיבה וקראו ניטשה ומרקס תחת השולחן, כמו ברדיצ'בסקי או ברנר. זה דור שראה את כל הכלכלות היהודיות, את כל החוליים היהודיים, את כל החולשות היהודיות, וזיהה אותם עם הממסד הרבני, עם הרבנים, עם התלמוד, עם הקלישות מהמקום. הדור הזה רצה להפוך את פני הקיום היהודי לקיום מתוקן, פרודוקטיבי, מחובר למקום. והשם הכללי שניתן לתנועת התיקון הזו היה שלילת הגלות. זה לא מקרה שהדור הזה חזר לתנ"ך לא דרך המסורת. היה בזה משהו ניצ'יאני, ללכת על המקור של האנרגיה, הארוס, באופן מזוקק. זה גם בדיוק מה שעשו הפרוטסטנטים, שדיגו מעל כל המסורת של קלקול ושחיתות של הכנסייה, והלכו ישר אל כתבי הקודש. זה היה דרך לשלול את המסורות שנראו כאחריות לחוליים של ההווה שבו רצו לברות. בהקשר של הציונות זה גם מאוד בן גוריון, שאפשר לזרוק את 2000 שנות המסורת הגלותית וללכת ישירות לתנ"ך, כקשור ומקשר ישירות לארץ. אני אציין רק שבדור הראשון של החלוצים, לפני הדתיים לאומיים, היה גם משהו אחר. הדור הראשון של החלוצים לא הלכו למקומות הקדושים, לפעמים במשך שנים, והקימו יישובים במקומות שלא היו הקדושים ביותר ליהדות, אלא בשפלה. זה לא שלא ידעו, אלא שהמפעל שהקימו היה במפורש פוליטי, אבל לא דתי, ולכן לא נופל בתוך שני הנרטיבים המקראיים. אני לפחות לא משתכנע מהתזה של אמנון רז קרפוצקין, שלא מוזכר בספר, שבעצם מדבר על הציונות כעל מפעל שמתחת לכסות חילונית הוא בעצם משיחי. אני גם לא משתכנע מהתזות של קארל שמיט, שכן מוזכר בספר, לפיהן כל המושגים הפוליטיים המודרניים בעצם מונחים על מושגים דתיים. אבל כיוון שהספר הזה הוא בסופו של דבר פולמוס פנים דתי לאומי, מנחם כותב בעמוד 269, אני מצטט, מכיוון שאין להכחיש שמאז הקמת התנועה הציונית וביתר סט מאז קום המדינה וביתר סט מאז 1967 הולכת ירושלים ונבנית, תמונת השיבה המשיחית הגלומה בסידור התפילה, בניגוד גמור לחזון הריבונות שבתורה, תובעת לראות בהגשמת הפועל הציוני לא הצלחה פוליטית מרגיבה, אלא את ראשית צמיחת פעולתנו האנטי-פוליטית. זאת אינה מזימה של רבני הציונות הדתית או אקט של wishful thinking מצידה,
אלא הערכה ושיפוט מחויבי המציאות, הציטוט דליקס במקור, בעבור כל מי שמילון קניית הדורות של סידור הצבילה השתגר בו כמילון מוסדר. כאמור, מסקנה זו נובעת מכך שהספר הוא פולמוס פנים דתי לאומי. זה לא שאין מסגרת היסטורית שמאפשרת הערכה ושיפור של אחרים. אני רוצה לסיים עם שתי הערות קצרצרות. הראשונה נובעת למה שלדעתי הוא היבט מרתק שהספר של מנחם פותח, והוא קשור להיסטוריה של המנטליות. מנחם עושה זאת כשהוא קורא בסידור התפילה ומתייחס לא רק למה כתוב, אלא לתדירות שהקוראים היהודים קוראים משהו כדי ללמוד על חשיבותו. בצורה אחרת ג'ולי נגע לזה גם כן. אבל השלב הבא שאני חושב שמנחם פותח כאן הוא שצריך לראות איך ציבורים יהודים שונים קוראים את אותם הטקסטים. אבל קוראים אותם מבחינה היסטורית, מנטלית, אחרת לחלוטין. ונדמה לי שהמעניינים ביותר למחקר הם יהודים חרדים ויהודים חילוניים, שבשני המקרים, להבדיל מהקוראים הדתיים לאומיים, קוראים אותם אולי בלי לראות מה הם קוראים. הנקודה האחרונה, גם היא סובטילית, נוגעת בהיבט הפוליטי של הדילוג מעל המסורת היהודית לתנ"ך. הספר מנגיל בין שתי תפיסות של ריבונות יהודית, אחת טובה ואחת רעה. מה שהקפיצה מעל המסורת התרמית מסתירה, זה את העובדה שאנשים המשיכו להתקיים כעם באמצעות פרקטיקות פוליטיות גם בהיעדר ריבונות. הקרוב ביותר בספר הוא הניתוח של מגילת אסתר, אבל הדילוג על המסורת מאפשר לא לראות איך היבטים של ישראל כן קשורים לתקופה ארוכה שבה העם היהודי מוציא דרכים להבטיח את קיומו מול עמים אחרים, רוב הזמן גדולים ממנו במספר, חזקים ממנו בעוצמה פוליטית ובכוח הזרוע, ולרוב גם במידה כלשהי עוינים אותו. ככה אני חוזר לנקודת הפתיחה של דבריי, שהספר הוא פולמוס בתוך העולם הדתי-לאומי. זה יופיו, אך כאן גם מגבלותיו. לו הספר היה רק על שני הנרטיבים במקרא, זה היה דבר אחר. לו הספר היה ביקורת של ההשקפה הדתית-לאומית בלבד, זה היה דבר אחר. אבל הספר עושה את הביקורת מתוך העולם הדתי-לאומי, באמצעות מושגים דתיים-לאומיים, ובלי לגדור את תחולת הביקורת. וכך, בלי מיסים, הוא שותף לדמייה האירידנטית של ההשקפה הדתית-לאומית, להעניק פרשנות ומשמעות להיסטוריה היהודית כולה, דרך תפיסה צרה, לדעתי בעייתית, מבחינה היסטורית מוגבלת. הספר נמצא בצד השמאלי של התפיסה הדתית-לאומית, הוא הומניסטי וליברלי עד השורש. אבל כהיסטוריון צריך להגיד שהתפיסה הדתית-לאומית בכללותה בעייתית, לא רק פוליטית, אלא גם פילוסופית והיסטורית. שני הנרטיבים התנ"כיים, והתנ"ך בכלל, לא יכולים לבטא את הזכות של היהודים להגדרה עצמית במונחי הלאומיות המודרנית, לא את מקור הלגיטימציה של מדינת ישראל שנעוץ לא בתנ"ך, אלא בהכרה של הקהילה הבינלאומית בציונות כתנועה לאומית יהודית. מהצהרת בלפור, דרך שיחות ורסאי ופירוק האימפריות ומדינות לאום באירופה של אחרי מלחמת העולם הראשונה, דרך המנדט הבריטי שניתן על ידי חבר הלאומי וכלה בהחלטת האו"ם. כל אלה מבוססים על מערכת חוקים, ערכים, נורמות וציפיות מודרניות. עם כל יופיו והשפעותיו הכבירה על תרבות המערב ומה שקשור ליחס לשכן, לנוכרי ולגר, התנ"ך לא יכול להוות בסיס לדיון בזכויות האזרח של המיעוט הפלסטיני בתוך מדינת ישראל כמדינה מודרנית, לא להבחנה בין גבולות 48 ו-67, ואפילו לא לשאלה אם יש להתיר כניסה של פליטים אוקראינים לישראל לא. אמרתי בהתחלה שכשיהודים לא מסכימים הם מתווכחים, ואסיים כך שבמסורת היהודית כגודל הערכה למלומד, גודל ההתפלסות. תודה רבה עמוס, אני מקווה שהפשחה לך, ואני מעריך שניתן למנחם, אני ראיתי שהוא כתב הרבה, יש לו בטוח הרבה מה לומר, חלק מהדברים אני אפילו יכול לנחש, אבל נוספים, אבל ניתן לא להגיד אותם יותר טוב ממני. אז אתה רוצה לפתוח או שאתה רוצה לשנתוח עוד לענות עכשיו או שאתה רוצה לשמוע קודם אחרים? לא, לשמוע. אוקיי. אז בבקשה, הערות עוד. מאיה. אוקיי, אני עוד לא קראתי את הספר, אז אני רק מדובר פה לדיון, אבל אני מרשה לעצמי להרגיש כמי שמכירה את ההגות של מנחם לעומק ומי שמכירה עשייה פוליטית. מתנדבים אחרים, ואני רוצה לשאול גם את מנחם וגם את ג'ולי בעיקר, וגם מה שעמוס אמר, שאלה שבעיניי נורא מרכזית לדיון הזה, והיא שאלת טקטיקת השינוי הפוליטית, שאני חושבת שהיא מהותית לאיך שמנחם
חושב למשל על שינוי במדע, ואני מעריכה להבנתי גם על שינוי פוליטי. זאת אומרת, נכון, הספר מציג פולמוס פנים דתי ומקבל את הטקסט הדתי כטקסט שהוא רלוונטי ואפשר לדון בו, וזה אכן משהו שאני כאדם חילוני בעצמך בקר, ואנשים פלסטינים בעצמך, אבל אם אני עכשיו אבוא לאדם ציוני דתי מחויב ואגיד לו, אנחנו צריכים להיות מדינת כל אזרחיה, אחלה, בוא נריב עד מחר. מה שאני חושבת שהפרשנות של אנחנו עושה בדרך כלל זה איזשהו אקט של ניחוס וניסיון להגיד, אני לא יודעת אם אנחנו בעצמה הסכים את זה, ככה אני קוראת את מנחם, איזשהו אקט של ניחוס שאומר, הנה קריאה שאני אציב כקריאה מבוססת ללא ספק על אותם מקורות, שתחייב את האנשים שאני דן איתם להכיר בעקרונות היסוד שאני מכניס לתוך הקריאה שלי, ועכשיו אני אהיה מסוגל לנהל את הדיון קצת יותר קרוב לאיפה שאני, או אני מעריכה רוב מי שדברים, ולערכתי גם אנחנו מנסים לגרור את העשייה של המדעה. אני תוהה, כאילו, הביקורת שהיא מהצד ההיסטורי והביקורת שהיא מהצד הפוליטי יותר רדיקלי, היא כאילו בעיניי מעניינת, אבל אני תוהה עם עצמי איפה היא נעמדת סביב השאלה הזאת של השינוי הפוליטי עצמו ומה הוא מאפשר לו משהו. אני רוצה לענות, להגיב. אני יכולה להגיד כמה דברים. שוב, אני מסכימה עם מנחם שאנשי שמאל צריכים ללמוד לדבר יהודי ולנסות להנגיש את הביקורת ולתרגם את הביקורת למונחים ומושגים שמהדהדים אצל קהל יותר רחב. אבל יש לי אולי, לא יודע, יש לי, אני חוששת משתי סיבות שהשיטה הזאת היא לא לגמרי אפקטיבית, ואני חייבת להגיד שאני לא נמנית עם הציונות הדתית, ולכן אני לא יכולה להגיד אם הטיעון שלו באמת יצליח לשכנע את קהל היד, כי אני לא נמנית עם קהל היד של הספר, אבל יש לי, לא יודע, מצד אחד אני קצת חוששת בזה, זה גם ספק שעלה לי שקראתי את הספר של וולטר עצמו, שבסופו של דבר, אם אנחנו חוזרים לתנ"ך כדי לגייס משאבים פוליטיים, לתרגם את העמדות הליברליות שלנו לשפה שמהדהדת עם קהל היד שלנו, בסופו של דבר אנחנו עושים שימוש אינסטרומנטלי בתנ"ך. ואני חושבת שקהל היעד יכול לזהות שמדובר בשימוש אינסטרומנטלי. ואני יודעת שמנחם מאוד מחויב לטקסט, ולכן השימוש שאתה עושה הוא לא שימוש אינסטרומנטלי, אבל ברגע שאתה ממסגר את הטקטיקה כניסיון לנכס, להנגיש, לפחות יש סיכוי שהשימוש יהיה אינסטרומנטלי בלבד, זה הדבר הראשון. הדבר השני שרציתי להגיד זה שנניח שאתה צודק ואנחנו אכן צריכים ללמוד לדבר יהודית, ואולי, ואם אנחנו באמת רוצים לדבר יהודית, הטקסט הרלוונטי הוא התנ"ך, הוא אבן היסוד של כל המסורת, אני עדיין חושבת שיש צד שני, הצד הראשון הוא אולי הצד שעשית בספר, כלומר לחשוף את הפן הפוליטי והריבוני של התנ"ך עצמו, אבל אז אנחנו חייבים לקחת את הצד הבא, שזה לתרגם את החזון הפוליטי האוטונומי אבל לא דמוקרטי של התנ"ך למונחים שלנו, כלומר למונחים דמוקרטיים, ואני לא משוכנעת שאפשר לקחת את הצד הבא, אבל הרגשתי שבספר הצלחת לשכנע אותי לפחות שיש חזון פוליטי אוטונומי בתנ"ך, אבל הפוליטיקה האוטונומית שמתוארת בתנ"ך היא לא פוליטיקה דמוקרטית, ולכן אם אתה באמת מחויב לפרויקט הזה של הנגשה, אתה חייב לקחת את הצד הבא ולפחות לנסות לשכנע אותנו שאפשר לתרגם את החזון הלא דמוקרטי של התנ"ך לחזון יותר דמוקרטי ומודרני שמתכתב עם הערכים שלנו היום. תודה.
אני רוצה ככה, זה בעצם להשלים מהצד השני, שכשעושים פולמוס, אז יש סוג מסוים של פרדוקס, שככל שרוצים לדבר עם ברפלוקטה, צריכים לקבל את הנחותיו. והפרדוקס הוא שכמו שג'ולי אומרת, ההנחות לא מאפשרות להגיע, הן רחוקות מדי מהערכים שמהם רוצים לשאוב, אז נקלעים לתוך מלכודת בצורה מסוימת. ובעצם השאלה הבסיסית היא, האם כדי לעשות פולמוס עם אנשים שרוצים באמת להשפיע עליהם, צריך אז ללכת ולקבל את הערכים הבסיסיים שלהם, כאשר זה נראה שיכול להיות שהם פשוט לא מאפשרים את זה, ממש הצד השני של מה שג'ולי אומר, שמתוך הערכים הבסיסיים שנחוצים להתחלת הדיון, אי אפשר להגיע אל הנקודה שבסופו של דבר אליה רוצים להגיע. אז ככה, קודם כל, הספר הזה איננו פולמוס עם הציונות הדתית. הספר מתייאש מהציונות הדתית, הוא אומר את זה במפורש. אין שום סיכוי ושום טיעון, אלה שקראו את הספר יודעים שטרחתי טרחה מרובה על הסיפור המקראי הזה, לא כדי לבנות קייס נגד הציונות הדתית, זה לא יזיז שערה בראשו של, בראשה של אף ישיבה, לא ישיבת קו ולא ישיבת הסדר, כלומר ההגות ותלמידי הציונות הדתית היא לא מטרת הספר. מה שמדאיג בספר הזה היא היהדות המסורתית, שהם שדרה מרכזית של החברה הישראלית, שכמו במאמר שחיים לא הספיק לדבר עליו, נשרחים אחרי, זה המושג שהוא משתמש בו, אחרי התפיסה של הציונות. במובן הזה שכמעט באופן אינסטינקטיבי, לא מתוך אידיאולוגיה עמוקה וכן הלאה, הם מתמקנים ומתייצבים בצד הימני של המפה, מתוך תחושת עומק, וזה מה שמדאיג אותי, שזוהי העמדה האותנטית היהודית. אז תשכחו ממני רגע, שאני הולך כביכול לחשוף עמדה אותנטית יהודית אחרת. קודם כל הם מדברים במונחים כאלה, והם מדברים ביהודית. והספר הזה אני מדבר על ג'ולי האשימה אותי בצדק שלא עשיתי מחקר אמפירי של אבל אני אומר שוב, כשאתה בודק, אני אציג את המשפט הזה אחר. לכאורה, דתיות לא צריכה להיות רלוונט להתמקמות על המפה הפוליטית. העובדה היא שבישראל אנשים, הציבור הדתי והציבור המסורתי דחוף כמעט כולו לפינה הימנית ביותר של המפה. מה? אז זאת אומרת דחוף, לא דחוף ולא פינה. מיוצבים שם. אז אני לא יודע, הם דוחקים את עצמם, אבל זה כאילו, אתה צריך לבוא איתי לבית הכנסת. בואי נהיה לשבת יהודית חמק, אבל שונת 70% מהאוכלוסייה לפחות הם דתיים, לפחות כמה? 70% לא, לפחות, במהלך, גם כזה או אחר. לא, השאלה, שנייה. חוק החזיר, למשל, אף אחד לא הסכים להתמודד איתו, אף אחד לא הסכים להגיד עליו. אני רוצה להבחין,
אני רוצה להבחין בין אנשים ציונות דתית אידיאולוגית, שהם בוודאי ובוודאי לא 70% מהאוכלוסייה, והציבור הזה שאתה מדבר עליהם, עם, שתפיסת הלמם היא מסורתית, מסורתית, דתית יותר, דתית פחות, אבל מסורתית בהחלט. והספר מכוון, אם בכלל, לאפשרות, ואני מודה מראש, שהיא קשה ורחוקה, לאפשרות של שינוי תודעה שם. אוקיי? האפשרות של שינוי תודעה שם. ולכן נמענה הספר זה לא הציבור הזה. נמענה הספר זה אנשים שיושבים פה סביב השולחן, חילוניים. אוקיי? נמענה הספר, אם תרצו, זה בינה ואפעל ואלמה, וכל האנשים החילוניים, הישראלים, אתם שמחויבים לערכי הציונות הפוליטית, כפי שגדרתי אותם, אני אגיד על זה עוד מילה, שחוזרים אפילו בסוג של כעס, כן, של פאצ'י, של אברהם שפירא, לנכס לעצמם בחזרה את ארון הספרים היהודים. אבל המטרה שלהם, והספר גם אומר במפורש, שמה שאני מפציר להם לעשות זה לתווך את הציונות הפוליטית, כן, אל הציבור הזה שאנחנו דיברנו עליו לפני כן, על ידי ניחוס השפה, משום שבמידה, וזו שאלה של השגרה ושאלה של דיבור, זו לא שאלה של שכנוע ולא שאלה של טיעונים. הטיעונים שאני מביא בספר, הטקסטים שאני מביא בספר, והאגדות שאני מביא בספר, הם לנמענים שלי, כלומר לנאמני הציונות הפוליטית בהפצרה להשתמש במשאבים האלה כדי לשנות את סוג הדיבור, כדי שתמונה שלדעתי, ואני חושב שאני עושה לזה קייס, של תמונה ומילון פוליטי אותנטי יהודי, למרות שהוא לא נתפס כאותנטי יהודי מבין אלה שמדברים יהודית היום כמעט בכלל. זו הנקודה הראשונה. התנ"ך הוא לא אבן היסוד של המסורת, לא בגלל זה אני הולך משם, אלא משום שספרות חז"ל הפנתה עורף לפרויקט הריבונות. אין לה שום עניין בפרויקט מדיני ריבוני, כמו שלייבוביץ' קרא לזה בזמן הזה. אלא לימות אנשים. אלא לימות אנשים. ואני לא יודע כמה מכם מכירים את כתבי לייבוביץ' מסוף ה-40, תחילת ה-50, כשהאיש התפייט על הזכות הגדולה שנפלה לידינו, הוא מפציר בנו לברך בברכת, בשם ובמלכות לומר את הלל ביום העצמאות, משום שנפלה בידינו הזכות הגדולה לכתוב מסכתאות שלמות של התלמוד מחדש, משום שאנחנו חייבים, אנחנו חיים היום במציאות מהפכנית שלא שיערו אבותינו. את מסכת סנהדרין צריך לכתוב עוד פעם, וכן הלאה וכן הלאה. וצריך לחשוב במונחים הלכתיים, לייבוביץ' עכשיו טען אז, זה לפני שהוא התייאש ובעט בדלי ושבר את הכלים. אבל איך מדינה ריבונית, מושג הריבונות, עוד פעם, כמציאות לא לימות המשיח, אלא כמציאות עכשווית, מספרות חז"ל והלאה, דרך המסורת של הפסיקה, זה לא נדון בכלל. עכשיו, אחת הבעיות הגדולות של לייבוביץ' שראה לנגד עיניו, זה באיזה מובן, שבמדינה ריבונית יש מפעלים, הדוגמה שלו הייתה הצי, יש מפעלים שחייבים לעבוד 24/7, אחרת זה לא רנטבילי, אחרת אני לא יכולה להתקדם, אבל זה לא פיקוח נפש, אין שום אפשרות. הוא הציע הצעה מדהימה, לראות במקדש, לפי ההלכה במקדש יש חילול שבת תמידי, זה אקס-טריטוריה מבחינת הלכות שבת, אוקיי, שוחטים, שורפים, מקריבים, ולא מעסיקים נוכרים בשביל למזער את חילול שבת, אין שם מושג של חילול שבת, זה אקס-טריטוריה. הוא טען שזו הדוגמה היחידה שהייתה לחז"ל של עבודת ציבור.
אוקיי, לא הייתה בנקאות, לא הייתה עבודת ציבור. ואת מושג עבודת הציבור צריך להרחיב לכל אותם מפעלים לאומיים שחייבים לעבוד 24/7 וכן הלאה וכן הלאה. הרבנות צחקה עליו, זרקה את הרעיון מכל המדוקות, ואז הוא התייאש, עוד סוף 52-53 וכן הלאה. למה אני מספר את זה? משום שהמהפכה הציונית ותהיה הדעה שלנו על תפיסתה המדינית והדמוקרטית ככל שתהיה, הייתה מהפכנית לגמרי מבחינת המסורת. החזרה אל תוך ההיסטוריה היא, אני כותב בספר שהיא המהפכה הגדולה שקראה לעם היהודי מאז יציאת מצרים, כולל יציאת מצרים. ביציאת מצרים אין שום יוזמה אנושית. פרויקט אנטי-פוליטי ממש, כן, של ההוצאה והעריכה ברחוב, בשינוי ייעוד, כפי שהרב סולובייצ'יק קרא לזה, אנשים קמו והוציאו את עצמם ממאה מצרים, לא מאה, והתכנסו ובאו וכן הלאה, לחזור אל תוך ההיסטוריה לפרויקט. המשאב היחיד כדי להתחיל לדבר על זה, משאב עוד פעם אותנטי יהודי, אני מוצא בסיפור המקראי של יציאת מצרים ושל הליכה לריבונות. בחז"ל אין דבר כזה, בספרות חז"ל פשוט זה לא, וגם אחר כך לא, ומה שמעניין שבמסורת הפוליטית היהודית, זה עכשיו הכרך הרביעי, הולך לצאת בפרויקט הזה של וולצר, זה באמת מיקרו-פוליטיקה של חיים בגלות, כן, של מיקרו-אתיקה ומיקרו-פוליטיקה של קהילות בתוך כן. וכמו שוולצר עצמו עושה באיזשהו מקום, העידן, אנחנו חיים בעידן מהפכני בשני מובנים, ששני פתרונות חדשים לגמרי ומהפכניים לגמרי הוצאו במאה ה-20 במה שקרוי השאלה הזאת. חיים שוויוניים של ממש בתוך דמוקרטיות מערביות, okay. והריבונות הישראלית, שלהם לא היו. עכשיו, המקרה של ליבוביץ' הוא מאוד מאוד מעניין. אף הוגה דתי לא היה מסוגל לחשוב במונחים דתיים של מהפכה. למה? משום שהם את ההלכה והמחויבות וכן הלאה, וזה נצח וזה היסטורי, וכאן יש לנו שבר בזמן. ואחרי שבר, בסדר. אבל רק שלא יתקבל הרושם של מהלך אפולוגטי, שכאילו אפשר למצוא political liberalism מן המוכן בתוך הזה, זה בוודאי שלו, ואני מדבר על רכיבים של אומתיות ומדינתיות ופלורליזם ודמוקרטיה, דרך אגב, מהספרות חז"ל, כן, ומהדיאלוג החז"ל, אבל זה סוג של מחסן משאבים כדי להתחיל לדבר באופן עכשווי פוליטי ליברלי ביהודי. אוקיי. לא, אבל מנחם, השאלה הקשה היא, האם אפשר ללכת לציבור מסוים שכן יש לו מחויבות ליהודית, נגיד, ולהגיד לו, המשאבים האלה לא מספיקים, צריך להביא משאבים מהעולם המודרני, הליברלי, הדמוקרטי, ולהכניס אותם מבחוץ, לתוך עולם המשאבים, הוא לא מכיל את הכל. תראה, אני מותר לי להתקרב, אני מאלי שזה תלוי איך אתה קורא את מה שאני קראתי את מנחם קצת אחר, כי אם אתה מדבר על כך שמה שאתה מוסיף פה זה מילון ואתה יכול להשתמש במילים ומושגים מתוך העולם היהודי, אז אין שום בעיה להוסיף להם גם רעיונות ומונחים שהם מודרני, כלומר ברור לך שאתה, כלומר צריך להגיד את זה, צריך להגיד, צריך להביא מבחוץ, אין שם את הכל, המילון לא מלא. המילון לא מלא, המילון צריך לאפשר לך לדבר בסגנון שבו, להשתמש בסגנון שבו דובר בעבר, כדי לדבר על דברים חדשים, במובן הזה זה בוודאי שימוש אינסטרומנטלי,
אבל שימוש זה אינסטרומנטלי, והיחידים שלא משתמשים באופן אינסטרומנטלי בתנ״ך הם חוקרי מקרא. לא, כי כל האחרים משתמשים בו, או משנה נאמנו לקרוא, או משנה נאמנו מבחינה אסתטית, זה הנאה אסתטית, לא בדיוק, היא משהו אחר. וחוקרי המקרא לא, אבל כל מי שמשתמש בזה לאיזושהי דרשה, לאיזשהו משפט שהוא מצטט מהמקרא, באיזשהו הקשר, הוא אינסטרומנטלי. אבל לעכשיו סנאית, יש לי רשימה של די הרבה אנשים, סנאית בבקשה. יש אולי נקודה אחת שאני אסכים כאן מעבר לדברים שנאמרו גם בגלל ג'ולי ועמוס וגם בגלל המשך. זאת השאלה, האם מלכתחילה כדי להגיע לדו שיח עם קהלים לא חילוניים, אני לא חושבת שמנחם מציע מיליון, אני חושבת שהוא מציע קורפוס של הדוד עם הפרשנות שלו, והאם בשביל לעשות, לייצר שיח מסוג כזה, אנחנו צריכים בעצם לתת לגיטימציה לקורפוס הזה כקורפוס שממנו אנחנו יכולים לשאוב רעיונות בשביל ההווה. זאת בעצם שאלה, שהיא שאלה, מנחם אומר כן, ואני חושבת שלא. נבוא. אני רק רוצה להתחיל את השאלה, אני חושב שמאיה זה פעם של קרון, אבל זה היה אפילו יותר קרות. כי כמו שמנחם אומר בתחילת כל סמינר, ביקורת חברתית היא ספיצ'ק, ואנחנו מבינים אותה לפי אפקטיב. אם היה משכנע את החדר הזה שהבן אדם הממוצר החציוני והוא מצביע מרץ, נמצא. אם עניין הוא הציבור המסורתי בישראל, הבעיה יותר אקוטית, כי זה לא רק להציע פה שלא מתחרה, לממסד הרבני בישראל יש כמו כל הפרשנות, הם קובעים מה דברי הפרשנות המותרת בציבור המסורתי, פחות או יותר, או מה מתקבל בפרשנות בטקסטים הדתיים. בעניין הזה, כמו שכתבתי לך בעבר, זה בשול לעתור לבגץ כנגד בגץ, על איך בכלל נעשה פרשנות. ובגלל זה, יש חוסר אפקטיבי אינרנטי למאמץ. למרות שזה מושיב, אני לא מבין, מספיק את זה. כן, הבעיה היא אקוטית, כלומר, עם סנאית יש לי מחלוקת. אני חושב שזו הדרך היחידה ללכת. אני לא חושב שאני רוצה להשתמש בקורפוס, אני אוהב יותר את המושג של אבא שלי, שאני מתפתח איתו שם מתחת מהשטח, שהוא משתמש בו, של הארכיטיפ ההיסטורי. לארכיטיפ ההיסטורי יש אחיזה. והאחיזה הכי קשה באמת זה לארכיטיפ ההיסטורי של השיבה, שדרך האחיזה הזאת של סידור התחילה זה מעצב שפה. לטעמי הדרך היחידה להתחיל בדו-שיח זה דרך, זה מה שעמוס אמר, דרך לפחות מילון מושגים שהם רואים אותו בחזרה אל סיפורים שהם קוראים אותם בכל פעם. ונכון לבוא, זה קשה מאוד. זה קשה מאוד, והסיכויי ההצלחה הם נמוכים, אבל זה הדבר היחיד שיש לי להציע. ומה שאני מציע זה באמת מערך משאבים כדי לדבר בשפה הזאת. יש לי שני דברים. קודם כל, אני באמת מסכימה עם מנחם שהמסבור כפנייה לציבור של הדתית הוא לא נכון, כי גם כי בין הקצוות של השמאל שנמצאות כאן לבין הציונות הדתית יש אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה שהתנ"ך מדבר אליה כמקור סמכות, וגם כי הציונות הדתית לא פונה אל התנ"ך כמקור סמכות, אלא לרבנים מודרניים. אבל אני רוצה לשאול את מנחם, ואני מתנצלת, לא קראתי את הספר, אבל אני יותר מדברת על השימוש בתנ״ך כאמצעי לשינוי פוליטי מאשר על מה שכתבת, אז אולי זה... האם לא שכחת את התורה שבעל פה? לא במובן של חז"ל, שאני מבינה למה הוא מתאר להם, אלא שלהתרשמותי, ואולי זה רק עניין שהאנשים הספציפיים שאני מכירה ואני לא... אבל להתרשמותי, מה שיותר מניע אנשים מסורתיים זה לא הטקסט, אלא המסורת שבעל פה.
מה, איך סבתא שלי שיחקה עם השכנה שלה בתימן, או נרדפה על ידי השכנה שלה בתימן, איך, מה אנחנו מדברות לו, מה אנחנו מדברות לו בכנסת, מה אנחנו שומעות מההורים שלנו, כלומר, בעיניי, לטקסט יש פחות כוח מאשר למסורת שבאמת. לכן, עוד פעם, הפנייה לטקסטים היא הפנייה עם ראשי תפעל ובינה, כדי שיתחילו לדבר בעמדי באמצעות המילה. אבל גם הם קצת תצפונת. זה, מה אני אעשה? אתם לא, אתם רואים, אם לייאש אותי, אבל נדמה לי שהמקסימום שאפשר לעשות, וזה הניסיון, הספר, אני אמרתי פה לאנשים, זה ספר, זה הדבר היחיד שכתבתי, שהייתי מחוץ לאזור הנוחות שלי, מהעמוד הראשון ועד העמוד האחרון. ולא בכדי, שגם ג'ולי וגם, אבל ועמוס מצביעים על החורים הגדולים ועל מה עוד אפשר לעשות. אני לא היסטוריון של הציונות, אני לא חוקר מקרא, ואני לא תורף כאן פוליטי, אבל המהפכה הציונית, אני אומר שוב, שהיא המהפכה הגדולה בתולדות, היא הולכת ומתחרבן. היא הולכת, באמת, הריאקציה והספר של וולצר מאוד מאוד חשוב, משום שעצם ההצלחה הפוליטית שלה פתחה תיבת פנדורה, שאני מנסה לאתר אותה. ‫אז זה לשים עליה עצמה. ‫בתיבת פנדורה, ‫שהתחום נמצא בדמיון הפוליטי, ‫במילון הפוליטי, ‫ולא, ועוד פעם, ולא בדוקטרינה ‫ולא בתפיסה כזו או אחרת. ‫וזה מה שיש לי להציע. ‫אני חושב שגם זה הדבר היחיד ‫שאפשר לעשות. משום שהציבור המסורתי הזה, שדיבר עליו האיש הזה קודם, אי אפשר לשכנע אותו באמצעות טיעונים בתחום התיאוריה הפוליטית וכן הלאה. אני חושב שיש כאן, אני חוזר ואומר, אני חושב שיש כאן מערך משאבים מפתיע, אוקיי, מפתיע, של הן מבחינה מדינתית והן מבחינה אומתית. אוקיי? עכשיו, את צודקת בכל מה שנוגע לרעות החולות של התקופה המקראית, ומי שחושב שאפשר לחזור ל-600-700 לפני הספירה ולמצוא שם תפיסה מודל, אבל כמו שוולצר עוד פעם, אני צודק עוד פעם שלישית, אומר באיזשהו מקום, זה שלמסורת היהודית, במסורת היהודית באופן ייחודי, יש התרמות פרמודרניות של המודרניות. אני חושב שמושג הגר, עכשיו גר תושב עוד פעם, גר תושב הוא עובר אורח, אבל מפקד הגרים, לי התושב לי, מפקד הגרים של דוד ושלמה הוא מפקד הכנענים שהם במונחים של חיים גנץ, זה לאום מולדת, אוקיי? לאום מולדת, ולאום מולדת שנולד וגר פה. אז נכון שמרות המואביה מהגרת העבודה, אבל עם רחב, כן, אי אפשר להביא דוגמה, למשל, לאומתיות ישראלית עם הפלסטינים, אבל עם כיסא הכנענים האלה, כן, בוודאי שכן. בוודאי שעכשיו, האם המקרא מציג לנו תפיסה פוליטית או מציאות פוליטית שהיא ליברלית דמוקרטית? התשובה היא לא. יש רגע במקרא, נניח, שמעטים מאוד בחדר פה מכירים אותו. ואם אפשר לתת שיעורי בית, פרק י"ז במלאכים ב'. פרק י"ז במלאכים ב'.
ושם אחרי שישראל גורשה, עשרת השבטים גורשו, כמו שאשור עושה, הוא הושיב כל מיני מוגלים אחרים ואזורים אחרים של האימפריה בתוך, בתוך ישראל. ושם אלוהי הארץ מתרגז עליהם ופוגע בהם, והם, ומלך אשור אומר, תשלחו להם כהן מבין הגולים הישראלים חזרה, שילמד אותם איך עובדים את אלוהי הארץ, והם יוכלו לשבת, והם עובדים את אלוהי הארץ, אוקיי? אבל, ואז המספר המקראי מתת סוף הפרק אומר, אבל הם גם עובדים את אלוהי אבותיהם, בדיוק כמו שישראל עובדים את אלוהי אבותיהם. והוא אומר, כיוון שאת מי שהוצאת ממצרים ויש לו מחויבות בלעדית עליך, גירשת, אלה כן, התחייבו לך, אבל מבלי לנטוש את אלוהי אבותיהם. ולכן הפוליטאיזם, כך ממש בפרק תקראו, הפוליטאיזם הזה הוא הכרחי לגביו. אלה הם השומרונים של 150-180 שנה יותר מאוחר. יבואו אל עזרא ונחמיה ויבואו, או, אנחנו עובדים את האלוהים, בואו נשתתף איתכם בהקמת המקדש. לא, נוכרים לא. אוקיי? אז המקרא גם ככה בין השורות נותן לנו תמונה של הגר, תמונה של מי שמצטרף. אוקיי? מי שמצטרף, נוכרי ישראלי עם כל מערך המחויבויות. אבל זה פרק ממש אנטי-שומרוני שמלכת בקרק. בסדר, אבל עוד פעם, ואני לא קורא את זה משום שזה משקף איזושהי מציאות חיצונית, אני קורא את זה דרך העיניים של מי שרואים בטקסט כתבי קודש, כלומר שהוא לוקח את זה בצינות, לא מעניין אותי איך הטקסט הזה התאבן, חקר המקרא במובן הזה לא מעניין, אלא לצרכנים של הטקסט הזה שעבורם הם כתבי קודש. תודה רבה. כן, אני רציתי להביא עוד איזה מראה של הפרוטסטנטיות של מנחם ולהציע תחייה יהודית בספר שלו שאני רק התחלתי לקרוא, אז אני לא יכולה להגן על הספר הזה, אני רק רוצה להגן רגע על הספר החי שכן קרה. אז הן הפרוטסטנטים הן הציונים כבר יודעים היום שהמשימה של סלסטרטורה היא השליה מסוימת והפשטה מוחלט, זה כבר זה כבר כולם יודעים, אפילו הפרוטסטנטים עצמם. ואני הייתי מציעה לקרוא ולראות בספר, זה לא את הפרוטסטנט מנחם שחוזר לטקסט שהוא לא חלק ממנו, אלא מסורת מהפה. כן, הנה זה מסורת מהפה, מישהו שכותב פילוסופיה פוליטית בהתכתבות עם הטקסט שהוא כותב, כן? ובעצמו חלק משרשרת הפרשנות. והדבר הזה, לפי דעתי, וגם לפי מה שאני, מה שאני מכירה מהצד הפלסטיני, זה כן יכול לפתוח דיאלוג. למשל, כי יש גם חוגים, לא הרבה, אבל יש חוגים פלסטינים שעושים אותו דבר, לא אותו דבר, אבל יש גם חוגים פלסטינים שכותבים דרך אותו ה... אותו הטקסט, לא אותה קריאה, לא טקסט, לא הטקסט התנכי, אלא שזה מתחתי. ולמשל, ההוגי דעות ומתחירת, שגם כותב, את התפיסה הפוליטית שלו, דרך התכתבות עם התכתבות מקראית. ויש לזה גם, יש לזה גם היבט אוניברסלי. לא מעט אנשים מה-Civil Rights Movement ומה-Black Church, זה בנהה של האחרונה מאוד מדגישה את זה שכתבת על אבא שלה, שהוא מאוד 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 התרשם מהחיבור של אנשי Black Church, או מרקים ואחרים, מהחיבור שלהם אל הטקסט המקראי. אז שהטקסט הזה, לא, זה הטקסט שהוא לא טקסט מפרט ממי שכותב עליו ומתכתב דרך הטקסט, אבל אז זה לא, כל העניין של אינסטרומנטליזציה ושימוש בטקסט
הוא רלוונטי ברקע שהטקסט הוא לא, שאת לא חלק מהמאה השרשרת הזאת. ואז, אבל ברגע שאת כן, אז גם כמו שיש לו, לא מעט תיאולוגיות, תיאולוגיות השחרור שמתכתבות עם מגילת רות, נגד מגילת רות, אבל דרך הטקסט ודרך ההתכתבות מביאות איזה אמירה פוליטית, אמירה פוליטית הם ביקורתית. אהוד? תודה רבה, קודם כל קראתי מהר לפני שזה התחיל, אז אני לא באמת אתיימר להבין, אבל ההרצאות היו כולן מאוד מהירות עיניים בעיניי. אני רוצה להגיד כאילו משהו ביוגרפי. אחד הסמינרים הראשונים שעשיתי במכון היה אצל מנחם. רוב הסמינרים שעשיתי במכון היו אצל מנחם, ואחד מהם... זה ביוגרפי שלך, ביוגרפי שלך. ביוגרפי שלך אני משאיר לך. אבל אתה גם אומר פה דיבתו של לאו באותה הסתברות, אבל בסדר. אני לא יודע, לא יודע למה ולא רוצה. רוב הסמינרים זה מורה אחד. אמרתי את הפקודות רק על אלה שהגיעו לי, אל תדאגו. אבל אחד הספרים הראשונים, אני חושב הסמינר השני, נפלנו על ספר, ספר די שמן, אני מניח שאנחנו נזהה איזה ספר, והספר מתחיל בסעיף שנקרא Saying We. והווי הוא ככה, ויש כמה עמודים על הווי. ואני חשבתי לתומי, כמי שלא יודע מפילוסופיה, שזה לא באמת חשוב בסעיף הזה, הוא לא כל כך מעניין, ואני גם עכשיו לא חושב שהוא כתוב כל כך טוב, אבל הגענו לסמינר, ואחת הסטודנטיות שסיימה דוקטורט שמנחם אמר עליו הרבה שבחים בזמנו, אבל היא אז אני רואה את הסתמות תלמידה, והיא אמרה, תראו, מכל מה שיש בפרק הזה, הווי הזה, זה בעיניי, מכאן צריך את כל להתחיל. אז אני חושב שמשהו שהיה פה בדיון כל הזמן, בכוונה או שלא בכוונה, זה היה הם. אם היינו הולכים לדבר על אנחנו ולא על הם, כל הפרויקט הפוליטי הזה היה נראה אחרת, אני גם חושב שזה קשור לשאלת השכנוע, מי משכנע ואת מי משכנעים. אז מי זה הווי הזה שבתוכו אנחנו מדברים לעומת האנחנו וההם שפה נאמר, חיציוני הוא כזה או ההוא הם כהם, אני לא, גם לא בטוח שזה נכון, כי עובדתית מהאנשים שפה אני מכיר, אני לא בטוח שהחציון עובד איפה שאנשים חושבים שעובר החציון הזה, בטח לא כשמדברים עליי, אני לא בטוח שאני מייצג איזשהו חציון כזה, אבל גם כפרויקט של שכנוע פוליטי. יש הבדל בין אנחנו משכנעים את עצמנו ואנחנו מדברים עם עצמנו ואנחנו בתוך שיחה עם עצמנו לבין אני מדבר איתכם כדי שאתם תדברו איתם, זה קונסטלציה אחרת. אז יש כאן גם מימד נורמטיבי מגיד של לגיטימציה, יש פה גם מימד של אותנטיות ויש פה גם עניין של אפיקסי, כן? עלו פה כמה שאלות, אני מההיכרות שלי עם ויכוחים כשיש אתה והם או אני והם, או אנחנו והם, לא משנה אם אנחנו נאחזים באותו טקסט ומפרשים אותו אחרת, זה לא כל כך עובד. הזהות וההזדהות הם הרבה יותר אפקטיביים, אז זה לגמרי נראה לי שאפשר לנסות לעשות ריפריימינג, אם אני מבין נכון את המהלך, ולהגיד כן, אני בן לאותה מסורת, אנחנו בנים לאותה מסורת, זה לא אתם הציבור המסורתי או אתם הציבור הדתי, אני לא בטוח שגם אז כולם היו משכנעים, הסנאית או אני, או אני מספק אם גם אז היה מצב. וזה הייתי לו נקודה שבעצם מטרידה אותי בעניין הזה, וגם נעשה אוטוביוגרפיה קטנה. אני מלמד את המינה המתודולוגי של המכון, ואחד הדברים שהרגשתי שחשוב לדבר זה ויכוחים על השאלה מה זה היסטוריה של רעיונות, מה זה היסטוריה אינטלקטואלית, מה זה היסטוריה של המדע. אחד הבעיות שיש היסטוריה של רעיונות, זה אם נגיד את זה בצורה פשטנית קצת, זה שרעיונות לא עושים כלום בעולם, אנשים עושים. או בשפה של פילוסופים בהקשרים אחרים, ההוויה קובעת את ההכרה ולא להפך. אז התחושה שלי כשאני שומע את כל הדיונים האלה, ואני חושב על החברה הישראלית של כאן ועכשיו, שאתה איתה רוצה לדבר, כן? לשנות את ההוויה, יש הרבה דרכים לשנות. וההכרה, מה שנקרא, you know, you grab them by you know what, and then their hearts and minds will follow, ולא להפך, כן? זאת אומרת, ואני אגיד רגע משהו, זה אולי מתקשר בצורה אחרת, אבל אני בכל זאת מתחבר בדרך שלי, כן, לדברים שהשווה על המרת. אנחנו יודעים שיש יותר דמוקרטיה הולכת יד ביד עם שחרור האישה. קשה לי להאמין שמישהו שחי במשפחה מסורתית במה שאנחנו מתכוונים, כן? טריארכלי, מה שישכנע אותו
יהיה פרשנות, בין אם זה של התנ״ך, אם הוא מחזיק בתנ״ך, או של הקוראן, אם הוא מחזיק בקוראן. לא, לא. לעומת זאת, שחרור האישה שמגיע הרבה פעמים בגלל מלחמת העולם השנייה בהקשר אחד, בעיות כלכליות בהקשרים אחרים, אנחנו רואים שאחריו מגיעות התמורות הפוליטיות. אז אני תוהה, גם ברמה של פרקטית של לשכנע, כי אני מבין את הרעיון הזה, בוא נשכנע עוד כמה מצביעים, זה יזיז, זה כן, עוד כל אחד יהיה קואליציה אחרת, יחתמו שלום, יפתח פה השממה, אבל, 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 אבל גם ברמה שאני, מה הסיבה ומה המסורה, כן? איך העסק הזה עובד? ואנחנו חיים, אנחנו הזה, ובזה אני אסיים, דיברתי הרבה יותר מדי, אבל זה לא רק שהיה פה אנחנו והם. ההם שאני צריך לשכנע זה ברוך אחד, אבל השיחה היא השיחה הפרטית שלנו. ואנחנו זה הציונים, כלומר היהודים. השיחה הזאת, היה לה איזשהו גם לגיטימציה וגם הקשר מתקבל על הדעת כשאתה מדבר על אלה שיושבים שם בלפי, כן? והם, או בגטאות איפה שזה לא יהיה, וששוללים את הגלות. אנחנו כבר מספיק שנים פה שהאנחנו זה כולל לא רק אותנו, והשיחה לא כוללת רק אותנו. אז אני חושב שזה, בלי זה, זה גם, זה קודם כל לא יעבוד. וכאן אני חייב להגיד שאני משתדל בימים כתיקונם להדחיק את הכאבים האלה, כי הם כבר קשים, אבל הוצאת את זה ממני, אז אני לא יודע אם להודות לך, אבל אני באמת חושב שהתפיסה הזאת כתפיסה של שינוי, ואני אסגור באותו רוברט מנדום שאיתו התחל, למי שלא יודע. כן? בספר אחר אותו רוברט באנדון שגם את הספר הזה למדתי אצל מנחם, מדבר על התהליך הזה שבו אתה מסתכל על כל העבר כמשהו שהוביל אליך, כי זאת הדרך שלך להבין אותו, כן? וזה הדרך שלך למצוא את עצמך באיזשהו מובן, ואני חושב שזה בסדר, זה לגמרי בסדר, כן? ומותר לנו, לכל אחד מאיתנו, לקחת את ארון הספרים היהודי וגם לא רק היהודי ולקרוא אותו איך שאנחנו רוצים לקרוא כדי למצוא את עצמנו. אם זה הולך, הולך, לא הולך, לא הולך, כמובן. לקרוא קריאה יותר נכונה, פחות נכונה, לפי איזשהו סטנדרט חיצוני, זו שאלה הרבה פחות משמעותית. זה חלק מהפרויקט שלנו, של לקבוע את המסגרת שלנו. ועד כדי כך זה לגיטימי, וכל אחד עושה את זה בדרכו שלו. אבל כשאנחנו מחליטים מהי הקורפוס שאותו אנחנו קוראים, אנחנו קובעים, בדיוק כמו שברנדום אומר בהתחלה של מייקינג אקספלסיט, מי זה הווי הזה. וכשאנחנו מחליטים שהווי הזה שלנו, עם כל הרצון הטוב, כן? יהיה, בין אם זה עזרא ונחמיה או מלאכים ב', זה. כאן תמונה בעיה. איך אני אגיד את זה? אם היית משנה את המנגינה, לפחות של החלק הראשון של הנאום, ממנגינה של שאלה למנגינה של תשובה, זה היה הרבה יותר תואם את הפרויקט הזה. מילה אחת על ברנדום, הוא לא יודע יותר מאשר הוא, משום שהוא מדבר על לשוניות אנושית וסייפיאנס ואופנגרס, כולנו הוא מי. השיחה הפילוסופית שלי עם ברנדום היא בדיוק להכניס את ההם בפני, כלומר איך אפשר לדבר מעבר לגבולות, מעבר לגבולות נורמטיביים של מחויבויות שונות ומשונות. לא רק איך לדבר, אלא איזה אימפקט טרנספורמטיבי יכולה להיות למחויבות אחרת על המחויבות שלך, דבר שאם רק תדבר עם האנחנו, you won't get very far. כן, עכשיו השאלה היא, אם אתה לא מודאג כמוני, או שאתה אומר, פמיניזם קרה בגלל איזשהו אירוע היסטורי, או אירועים היסטוריים שאי אפשר לצפות אותם, וכן הלאה וכן הלאה, אז תחכה לאירועים שלך ואל תכאב את הבעיה. אני מנסה להתמודד עם הדבר הזה, ולנסות לעצב, ותודה שאלת, לנסות לעצב סוג של שיח שעשוי, אולי לבוא, להיות טרנספורמטיבי כלפי אנשים מבלי לשכנע אותם, אלא על ידי
על ידי סוג של שינוי מילוני, על ידי שינוי של סגנון לאוצר מילים שהם מזהים אותו. אוקיי, לאוצר מילים שהם, וזה מאוד מאוד מורכב, זה לא פשוט. עכשיו, למה אני חוזר אל בינה ולאפעל? משם שהם השכילו לתווך את, את הארון הספרים היהודי לשמוצנים, אוקיי? וזה מהדהד שם. שמות וכן הלאה, אנחנו מכירים את הסיפור, ומה שאני מפציר בהם בספר זה להפוך את זה ב-180 מעלות ודרך אותה מדיה לשונית לתווך את השמוצניק לאותו ציבור שאנחנו מדברים. וזה נכון, עכשיו יש הרבה רעות חולות יהודי בחברה הישראלית, אבל באיזשהו מובן, וכאן ה-Paradox of Liberation של וולצר היה סוג ה-Wake-up call הזה. משהו קרה כשרווח לנו, ב-67 שהרימו את הראש והסתכלו מסביב, ושם תיבת פנדורה נפתחה. פתאום אתה שומע יותר ויותר את ה... את התרגום של המפעל הפוליטי של הציונות הפוליטית על הרעות שלה מדוברת ביהודית ומתהפכת על הראש. אני רוצה לתת אולי בזה מסיים, דוגמונת קטנה, אוקיי, דוגמונת קטנה, בדת האזרחית הישראלית יום העצמאות הוא מאוד מאוד. עכשיו, יום העצמאות חוגג לטוב ולרע, לא חשוב עכשיו, אבל הוא מסכים לחגוג את כל קשת, את כל קשת התופעות של חזרה אל תוך ההיסטוריה הפוליטית, של ההתיישבות ושל הצבא ושל פרסי ישראל ושל... זה יום מרהיב מהבחינה הזאת, משום שהוא מצליח. הוא מצליח באמת לתת לזה ביטוי. לכו לבית הכנסת ביום העצמאות, ואין שפה לדבר אף מרכיב כזה, לא חברתי ולא פוליטי ולא תעשייתי ולא שום דבר. ואם אתם שמים לב, הציבור של הציונות הדתית, שאני לא מתפקח איתו, יש סוג של נסיגה מיום העצמאות, והם המציאו לעצמם חג חדש, קוראים לו יום ירושלים. ביום ירושלים זה החג החלול והצעקני ביותר שאין לו שום מימד פוליטי. זה חגיגה של real estate שהוא לא טמפלייט לשום דבר, הוא לא פלטפורמה, אפילו לא להישג מוניציפלי. והגרונות הניחרים והג'סטות והצעקות עם הדגלים, הרקנות החלוניות הזאת של השפה הפוליטית של הציונות הדתית, אני לא חושב שיש דוגמה יותר טובה מזה. זה, ומה שהספר הזה מנסה לעשות, זה להחיות מילון פוליטי שאנשים מסורתיים יזהו אותו כאותנטי, ויש סיכוי שיזהו אותו לאותנטי, שמאפשר לדבר על רכיבי הממדים האומתיים והמדינתיים בשפה שניתנת לעבר. ועם זה אולי ליצור, לא לשכנע, אלא על ידי שינוי רכיבי השיח לבצע את זה. אנחנו במילים אלה ומנחם הצליח בסוף להגיע שוב פעם לאיזושהי אופטימיות. אנחנו נסיים, אני מתנצל, יש לי כמה אנשים רשומים ופשוט שלא הספקנו להכניס אותם לדיון, גם ככה אנחנו סיימנו באיחור רב וכרגיל. אז שוב תודה רבה לג'ולי ולעמוס ולחיים. כולם מוזמנים אחרי שיכרונם ניחר או לא ל...